אפשר למצוא אותם, אותם הבחורות ההם. אני מקווה איתכם, רציתי לחסוך, אני לא רוצה לחסוך. כמה עולים זוג? אמרתי לה את הכל, 1,200 לרביעייה, אבל אני לא יודעת איזה סתם. הזוגיה 600. אבל זה צמיגים שווים, לא גודיר, אני בטוח. יש לי חברת בת של גודיר, עם 4 שנים אחריות, אם תרצו. חברה עד סוף הדרך. רגע, לא טכנולוגיה של גודיר, פשוט במחיר יותר אפקטיבי. ומתי אתה פה אם נרצה לקנות? אני פה היום, מחר, ראשון, כיף לכם. תודה רבה, חג שמח. ואם תרצו, אני פה עד הסדר, שיהיה בסדר. תודה. לא, אתה היית בא אליי, ואנחנו היינו מספרים לכל קליינט שבא לפה שאנחנו הולכים לסגור את המקום, ואתה היית שומט גופות, ואחרי זה היית מביא את זה בתור חומר לשופט, שיראה מה הוא עושה. איך אתם סוגרים פה כזה דבר כזה? אין פה בכל העיר פנצ'ריה אחת, השארתי את העיר הזאת מיותמת מפנצ'ריות, כל מי שרק חשב על זה, סגרתי אותו, נשארתי הבודד היחידי בכל העיר, ובסוף באו השלטונות. לא, מה אני אעשה? אני אביא עוד כבש או לא? לא צריך, אין לך צורך בכבש. לא, מה אתה אומר? למי יותר קשה? לאזור בלעדיי או לי בלי האזור? לך בלי האזור. כן. אני רק רוצה להגיד לך שאני באתי לאזור הזה מתוך כפייה, מתוך כורח, מתוך שלא היה לי ברירה. הייתי עם הגב לקיר. והנה, אני לא חשבתי שאיזה יום אחד מישהו ייקח אותי מפה. ואני גם לא האמנתי שבכלל אני אעשה משהו. ועובדה שבסופו של דבר אני הרמתי פה אימפריה, חובקת עולם. אין אחד בכל העיר שלא יודע מי אני, מה אני ומה פועלי פה באזור. כל מכונית שנייה פה עם מדבקה שלי. ועכשיו אני צריך להשאיר את הכל וללכת, אבל לפחות אני אשאיר מורשת. זה גם משהו. את שלי אני מרגיש שעשיתי. באתי בתור אנונימי. בלי תעודה, בלי הסמכה, בלי כלום. יצאתי עם הכל, גם עם תעודה, גם עם תהילה, גם עם הכרה, וגם עם ציוד, וגם עם כל מה שאני צריך. והכי חשוב, בלי חובות. אני לא חייב לאף אחד היום כסף, אני מסתכל לכולם בעיניים, שמרתי על דלת פתוחה עם כולם. אני רוצה להמשיך הלאה. וזהו, לפחות אני לא משאיר אחריי משקעים, אני לא משאיר אחריי... מה זה גם, אני יודע שגם אם עכשיו מחר תביא לי מקום, זה לוקח איזה חצי שנה. ואני זוכר אז, כשהייתי בחור צעיר, שאני בדיוק התחלתי לחפש בתקופה כזאת או משהו כזה. השתחררתי בבית סוהר. וזה לקח לי 4 חודשים למצוא את המקום שהתחיל לעבוד לי. עד שהוא התחיל לעבוד. והייתי עם המון אנרגיות, ורצתי לכל המדינה בשביל להגיע מאשקלון למקום הזה, שדווקא לפה. ואני מאמין שגם עוד פעם אני אצטרך... אוקיי, פה אנחנו נכנסים לתוך ההיכל, כמו שאומרים. כמו שאתה יכול לראות, המדפים כבר כולם ערומים כמעט. אנחנו בשלבי סיום, אנחנו בשלבי פינוי הציוד, ואני מאמין שאנחנו תוך כמה ימים נסיים גם את זה אחרי לסדר, אבל לא ישאר פה כלום. פה זה המסגד שלי. המסגד הזה שימש אותי במשך מיטב שנותיי פה. הוא דאג להשרות לי אווירה נינוחה, נעימה. דאג להעביר את זמני ממש כערף עין. 10 שנים כ10 שניות. אני נורא אהבתי פה את הפינה הזאת. זאת פינה שאנחנו ייסדנו אותה, בנינו אותה. פה זה הקומפרסור כמו שאתה רואה. פה זה המעבר הפנימי. ופה אנחנו שמנו ברזלים, כי פרצו לי דרך הקיר הזה פעמיים, חדרו לי למקום וגנבו לי את כל מה שאני חושב. זהו פחות או יותר, אחר כך אני שמתי פה הכל, מחוץ לדעת. פה אנחנו פונים, ואת כל הבלוקים האלה, השלטונות כפו אותי, אנסו אותי לבנות אותם. בלי זה לא רצו לחדש לי כל פעם רישיון, כל פעם עשו לי את המוות. ואני כבר אין לי כוח, אני לא מבין מה שיניתי פה.
פתאום לבנות בלוקים, להוריד בלוקים, אבל לא משנה, חלק מה... פה זה חלק מהעבודה, פה אנחנו עושים את כל העבודות שהיו פה, כל הציוד הזה הוא שלי, אני רכשתי אותו בעמל רב, בזיעה רבה ובדם. אני לא מתבייש להגיד את זה, המון דם שלי נשפך פה במקום הזה, נפצעתי פה, נחבלתי פה, קיבלתי פה בראש, אבל מה לעשות, חלק מהחיים, ובלי זה אין את התהילה. ואני מאושר היום, אני עשיתי כברת דרך בחיים, ונהניתי, אני לא יכול להתלונן, אני חייתי פה כיף, היה לי כיף. עוד שלם את הבורד. איפה? הנה הוא. ראית איזה חור? רואים את הצד השני. Ha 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 ha.